ערב טוב, אולפננו כאן בירושלים, אחרי עוד יום קשה של פיגוע. שוב, אותם אזורים, נמשך גל כזה של טרור חדש, לא הטרור חדש, אלא עוד גל חדש של טרור, מצטרף לאסון הזה שאנחנו עוד עמוק בתוכו. אלי ורד חזן, ערב טוב. שלום בוס. נועם סלע. שלום גם לך. זה באמת קשה להגיד ערב טוב, וזה לא מסתדר לנו עם כל הדברים האלה מסביב. אבל בואו נפתח קודם כל עם האסון הזה, וגם הפוליטיקה שלוקחים את האסון הזה. יש פה לא מעט פוליטיקה, ועדות חקירה ממלכתית, זה פתאום גנץ. זה מעניין אותו, הרי ברור לכולם שהם מחפשים את נתניהו, ושום דבר אחר לא. זה לא רק זה. תשמע, אנחנו מדברים תמיד פה על פוזיציה, והנה הפוזיציה מקבלת ביטוי מלא. תראה, עד היום היו לא מעט אסונות במדינת ישראל, לצערנו, ונדרשנו לוועדות חקירה ממלכתיות, אבל זה קרה רק לאחר אסון ורסאי, האסון הנוראי הזה. למשל, באסון הקרמל לא הייתה ועדת חקירה. עכשיו, אני שואל את עצמי, אתה יודע, בשנות ה-90 אני הייתי נער, ואני זוכר את האסון בפסטיבל ערד. לא ביקשו ועדת חקירה ממלכתית, אני אגיד לך גם יותר מזה, לא ביקשו לא משר לביטחון פנים, נדמה לי שאז קראו לו משה שחל, ולא ביקשו מראש הממשלה יצחק רבין להתפטר. כלומר, זה עניין של פוזיציה, לא רק זה. למה אני לא שומע שום דבר על ההחלטות של בגץ? למה אני לא שומע שום דבר על, על האחריות של מנדלבליט למה שקורה בהר מירון? זה הכל מתנקז עוד פעם לכן ביבי, לא ביבי, שום דבר ענייני, שום רצון אמיתי ללמוד את הלקחים. ועדת חקירה ממלכתית זה לא דבר שאנחנו צריכים אותו עכשיו, ואני חושב שלא טוב יעשה גנץ אם ימשיך במגמה הזאת של לרצות ועדת חקירה ממלכתית. פשוט לא שאלה, טוב. השאלה, קודם כל, באמת... אני רק רוצה לפני שאתה, רק לפני שאתה אומר בסוגריים להכניס, כי אנחנו ביום כזה של פיגועים שנמשכים והכל, דיווחים ערבים שיש חילופי אש בין כוחותינו למחבלים, מבית הדרומית לשכם שם, יכול להיות שזה קשור לפיגוע, אנחנו נדווח ככל שנדע הפרטים. מקווה שברגע זה המחבלים סיימו את תפקידם בעולם הזה. מקווה בעזרת השם. התמונות שיש מאחוריך, אלי, הן מסתכלות עליי, זה בגב שלך, אבל אני רואה אותן, וקשה לי בערב הזה בכלל להיכנס לשיח הזה. יש אנשים שלצערי, גם בערב הזה, או אפילו אתמול, אפילו ביום שישי, ממש עוד לא קברו את אותם אנשים שנהרגו, בכל הכוח מנסים להכניס את השיח הזה לתוך שיח פוליטי. אני מסרב להיכנס לשיח הפוליטי. אני חושב שאמר פה מקודם פליישמן בתוכנית הקודמת, אנחנו צריכים להבטיח כמדינה, כרשות שאוכפת את החוק, כרשות שאחראית על ביטחון אזרחיה, שהילדים שפה מאחוריך לא ימותו שוב. זאת אומרת, שילדים כמוהם לא יגיעו לא לכותל, לא למירון, לא למקומות אחרים. אנחנו צריכים לעשות הכל. הדרך והשיטה, שבא עכשיו עורפים ראשים בשביל לערוף ראשים, זה בדיוק מה שאמרת, השיח הזה הוא שיח פסול, לא שיח שבא בצורה עניינית ואומר מי לוקח אחריות, במובן הזה שאיך אני מונע את האסון הבא, הוא שיח שמנסה עכשיו לחסל אנשים ברמה הפוליטית ולא לעשות תיקון. אני בא מהמקום הזה ואומר לציבור שצופה בנו עכשיו, ואומר גם לקבלי ההחלטות ולאנשים שיתחקרו את האירוע הזה, תייצרו תחקיר, שלוקח אחריות במטרה להביא לתיקון, במטרה לזה שמירון שנה הבאה יהיה אירוע מוסדר, יהיה אירוע בטיחותי. אני אומר לך שהייתי במשרד לביטחון הפנים, בוא זה יודע, אני הייתי ב-2017, בדיוק רציתי אחורה. היית בתדרוכים כאלה לא מעט. הייתי, ב-2017 עליתי להר, גם ב-2018 עם השר לביטחון הפנים, זה היה אז גלעד ארדן, מהמשרד לביטחון הפנים, אני זוכר ישיבות במשרד ראש הממשלה, אני זוכר אין סוף ישיבות על האירוע הזה, שמה שאני הולך לספר עכשיו הוא לא סוד, שדיברו עליו באולפנים, בכל האולפנים. ישיבות בכל... שאתה היית. ישיבות שאני פיזית הייתי על מירון, על האירוע הבטיחותי, עם אנשים שכל האגב האנשים, שדובר המשטרה למגזר החרדי, ואנשים שקשורים למירון והמקומות הקדושים, כולם אותם אנשים. כולם אותם אנשים. מה שצריך להבין והציבור צריך להבין, כולם, ואני אומר כולם, ידעו שמירון זה פצצה מתקתקת. כי בסוף, איך שלא תהפוך את זה, משטרת ישראל, המחוז הצפוני, מדע, כל הגורמים, הכמות אנשים שיש על ההר, ההר לא יודע להכיל את כמות האנשים שיש על ההר. וזו הנקודה. גם אנחנו, שאני הייתי בתפקיד עם השר לביטחון הפנים, הייתי במשרד לביטחון הפנים, בסך הכל רק התפללתי שהאירוע הזה יעבור בשלום. ובאמת, הרבנים היום, הרבנים הראשיים, שמעתי אותם את כולם, גם הרבנים לשעבר, אומרים, כל פעם זה נס, כל פעם זה נס, ועכשיו זה. אנחנו צריכים לבצע תחקיר שלא, מטרתו היא לא לערוף ראשים. במדינת ישראל יש איזושהי נורמה, ישר מי אשם ולערוף ראשים. ואז מה?
ואז לא יהיו עוד הרוגים? לא בטוח. מה שצריך כרגע זה לתחקר בשביל להפיק לקחים שהאסון הבא יימנע. וזאת השאלה ואין בלתה. עוד משהו שהציק לי מאוד באירוע העצוב הזה, שימו לב. האנשים שיצרו את הדמוניזציה הכי מכוערת לחרדים, שבימי קורונה ואחרים, אלה אנשים שמבקשים להקים ועדת חקירה. וזה כל כך מכוער, כלומר, זו התנהגות מכוערת מתמשכת, אני מאוד מקווה שהם לא ישיגו את זה. אלי, אבל שלא ישמע מהפה שלך, כאילו אנחנו, מישהו פה מתחמק מאיזשהו בדיקה של האירוע. זה ממש לא שם. שום פנים באופן לא. זה, האנשים האלה שדיברת עליהם מקודם, הם שוב פעם, הם מחפשים פשוט לחסל ראשים. אין להם באמת עניין בחקר האמת. אני לא אומר לא לבדוק. ואני אומר לך, בוא נגיד... אבל תראו כמה פוליטיקה יש בעניין הזה. פה יש מטרה של השמאל, בשטאפ של כמה ערוצי תקשורת מהשמאל, להפיל את ראש הממשלה נתניהו, וזה הסיפור של ועדת... דרך אגב, יש כאלה שמדווחים שאפילו לא מבינים את המשמעות של הוועדה הזאת. אני אומר, מירון התחילה לפני ראש הממשלה נתניהו, מירון תמשיך להיות אחרי ראש הממשלה נתניהו, ולכן צריך לוודא שהאירוע הבא במירון ואחרים, גם בכותל, ברכת הכהנים וכולי, שאנחנו משדרים את האירועים האלה, צריך לוודא איך עושים אותם, ומי הגורם המתכלל והאחראי על כל האירוע הזה, וברור שהסיבה, וזה לא צריך להיות מדען טילים בשביל להבין את זה, הסיבה שקרה מה שקרה, או שכל פעם זה בסכנה, זה א', כמות האנשים שמגיעים להר והר לא יודע להכיל אותם, וצריך להדגיש שהשנה באו פחות אנשים מאשר מלפני שנתיים. בדיוק, וב' שאין אף גורם אחראי, שיש לך את ההקדשים, ויש לך הוא מהחסידות הזאת, והוא מהחסידות הזאת, והמפקד המחוז לא יודע לקחת אחריות, ואין משרד הדתות לא אחראי, אין באמת אחראי להר, מהמצב הזה, ונדבר על בג"ץ בית"ר בהמשך, ושהמדינה בצדק רצתה להפקיע את המקום, ולבוא להגיד, אני אחראית, אני מנהל את האירוע. 100,000 איש סך הכל ב-24 שעות, לצורך העניין, בסדר? זה לא מעט, אבל זה מספרים שאפשר לחיות איתם. ואין את הדבר הזה, וכולם מבינים את המסקנות האלה, וכל מי שנגע במירון ידע שהדבר הזה הוא פצצה מתקתקת שהולכת להתפוצץ כל רגע. כן, פצצה מתקתקת והתפוצצה לנו יופי בפרצוף, בצורה הכי כואבת שיש. הכי כואבת שיש, אפילו שאמרו שזה יכול להיות הרבה יותר גרוע, אבל אין גרוע מזה. זה פשוט בלתי נתפס. אתה יודע, אני מסתכל עליך והתמונות רצות לי ככה. לא יכול להסתכל לצד הזה. זה, באמת, אני אומר, אנחנו בשבת, כזה, ניתקנו את הטלפונים ודיברו על הרחוב החרדי. אני אומר גם שאני כאילו לא מגיע מהציבור החרדי, הציונות דתית, אצלי במושב וכו'. הייתה בשבת תחושה מאוד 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 קשה. זה, יש משהו לאדם דתי, אני חייב להגיד, תמיד שאני אומר, מירון ורבי שמעון, אני ישר מתחיל לנגן את הניגונים. זה אירוע שהוא בסך הכל אירוע משמח. ולהיות שם באירוע הדלקה, למעלה בהדלקה. אני גם מזכיר, נועם ואלי, שזה היה האירוע הגדול ביותר בתקופה הזאת בעולם. נכון. חד משמעית. מאז תחילת הקורונה, מפברואר שעבר, עד עכשיו לא היה אירוע בסדר גודל כזה, ובאירופה ספק גם מתי יהיה עוד. יש עוד זמן. ותמיד הוא האירוע המציאה... ולכן גם כל העיניים של כל העולם על האירוע הזה. זה אירוע שהוא... תמיד הוא האירוע הגדול ביותר בישראל, תמיד, זאת אומרת, כל שנה... אין ספק בכלל, 500,000, 600,000 שעוברים שם. המספר האנשים, ואני אומר, החיבור הזה, כתוב גם, יש בפסוקים, כתוב, ראוי להישען על רבי שמעון בשעת הדחק. כל החיבור הזה, שאנשים בסך הכל באו לשמוח, באו להתפלל, וככה, בכזאת טרגדיה, אבות לילדים קטנים, ילדים קטנים, שני אחים באותה משפחה, אני רואה אותם, אנגלרד. זה טרגדיות אלמנות שנשארו, משפחות שלמות, זה 45 אנשים, אבל לכל אחד מהם יש מעגל של מאות אנשים שמכירים אותו, זה פגע בצורה כל כך רחבה, אגב, לא כולם אותם חסידויות, חלק זה, חלק מישיבת רמת גן, באמת מגוון מכל הציבור הדתי. יש עוד שני דברים. טוב, אנחנו מנסים עוד לעקוב אחר הדיווחים הערבים שם על... אולי הגיעו למחבלים, אנחנו לא יודע, אנחנו נחכים לדברים כאלה לדעת באופן רשמי, ואנחנו לא... שני דברים שהייתי רוצה לומר, או לסכם את האירוע הכל כך מצער הזה. א', העזרה, חילונים, דתיים, ערבים אזרחי ישראל ואחרים, כולם נרתמו. דבר שני, בועז ונועם, היה מרתק לראות כמה שזה עצוב, בוריס ג'ונסון, ראש ממשלת בריטניה, ביידן התקשר לנתניהו, כלומר... פורדו, כן, פוטין. פוטין, כל עיני העולם היו נשואות עם הטרגדיה הזאת כלפינו. אנחנו, אגב, סליחה שאני קוטע אותך, אנחנו קונטרול שם, הכנו בבוקר ולא הראינו את זה, מהשדרה השישית שם במנהטן, משרדי פוקס ניוז, למטה עם כיתוב ענק של מבזקים,
אם לא, אני אשלח לכם את זה שוב, אבל תחפשו את זה שם בתיקייה של הבוקר, לא הראינו את זה. היה חשוב להם להראות את זה לכל עוברי האורח, שביידן שוחח עם נתניהו ומשתתפים. ההזדהות היא באמת הזדהות יוצאת מהכלל. הנה זה, אתם רואים את זה? זה רץ שם במנהטן, השדרה השישית, אלה משרדי פוקס ניוז. והמבזקי חדשות והמבזק הזה רץ, סיפרו לי שם, מי שצילם עבורנו רץ בלופים. אתמול, כל הזמן, היה חשוב להם להדגיש את האירוע הזה, מצוין גם גן הר מירון, ומצוין שזה טקס דתי. האירוע הזה, הוא תפס בכל העולם. כן, כן. תפס במובן הטראומטי, אבל כן. תפס. נקווה שלא יהיה עוד פעם. פשוט נקווה, נקווה שהלקחים ילמדו. כן, נקווה שהלקחים ילמדו. בואו נסכם את הפינה הזאת של... אני גם פרסמתי היום, היה אצלנו היום בבוקר אלי פולק, מנכ״ל איחוד הצלה, שלא רצה לפתוח יותר מדי, אבל שמעתי שיש משהו שהוא יושב לו בתוכו, והוצאנו מזה בשידור ממנו, לא ידעתי על מה הולך לדבר, ואמר שמדרו את איחוד הצלה מהתרגיל המסכם, תרגיל אירוע רב נפגעים, מדרו אותם. אז זה לא מה שגרם לאירוע, זה בוודאי, אבל זה מראה איך... באיך הזלזול הזה בתרגילים ובחיי אדם וכל מה שקורה מסביב. טוב, אתה מכיר את המחלוקת. אגב, הלל דיווח כאן בסיפור המרכזי על הדיון שיהיה בנושא הזה ביום שלישי, ואני יודע כבר ממה שבדקתי אחרי הסיפור הזה שהולכים שם לפתח דברים, וואה, מה עוד יצוץ שם בסיפור הזה. טוב, הקרב, אני אומר במרכאות, בין מד"א לאיחוד הצלה. קרב על החיים שלנו. נכון, והמשמעויות שלו באירוע כזה, באירוע קיצון, המשמעויות שלו הם חיי אדם. זה המשמעות. וזה נמשך שנים, חברים. נכון, נמשך. אתה לא מדבר על זה כבר שנים, בכל אירוע. זה לא אירוע. אתמול, זה לשנים, שנים, שנים, שנים. בפיגועים, כן, בהסתרות מידע. אני מזכיר שיש אדם, אם אתה חולף ברחוב, ויש אדם פצוע ואתה לא מסייע לו, זה עבירה לחוק. אגב, שמה, אתה חייב לסייע לפצוע. מהתמונות. גם אם לא, להזיק עזרה, אם אתה לא יודע מה לעשות משהו, אתה לא יכול לנסוע הלאה. ופה, כאילו, בוא, לא נדווח לו, לא נגיד לו שיש אירוע, לא זה. תראה, ברור שעשו פה עבודת קודש בנושא החילוץ, אבל ברור שהעומס על ההר ונתיבי החילוץ והיכולת של כוחות ההצלה בכלל להגיע ולהבין, אגב, ממה שאני מתרשם, ממה שאני רואה את הסרטונים שרצים כל הזמן, לשוטרים בנקודה שבה נמחצו רוב האנשים, לקח להם הרבה זמן להבין מה קורה. בנקודת זמן הקריטית הזאת, הם מנעו, לא מנעו, הם לא הבינו כמה אנשים יש מתחת שמתים באותו נקודת זמן. טוב, אי אפשר להאשים, אתה יודע, באמת באותו אותם דקות, אותן דקות קריטיות, באמת היכולת שלך להבין, אבל אף אחד לא הבין באותו רגע את האירוע, וברור שגם היכולת של אותם אמבולנסים, ואתה מדבר על אופנועי איחוד הצלה והטרקטורונים שלהם, וכל הכוחות להגיע... גם עזר מציון לא היו בפרגיל המסכם, והאמבולנסים שלהם פינו נפגעים. אז רק תבינו מה... ברור שזה גם עלה לנו האירוע הזה בסיפור של ההבנה של מה מתחולל באירוע והחילוץ שלו. טוב, אני רוצה להגיד לכם שבינתיים בצהל מאשרים לנו, בחבר'ה שלי מ-04-04, אלדר ממן פנה לצהל, שבוצע שם ירי לעבר מחבלים כלשהם, לא בטוח שזה קשור לאירוע דווקא, כי יש שם ספריקות, אבל היה שם גם אירוע מלווה עם בקטאבים ועוד דברים, אז אני לא יודע מה האירוע, אבל כוחותינו ירו לעבר מחבלים באזור הזה. ונקווה שזה המחבלים האלה, אבל יכול להיות גם שלא. אני גם צריך להגיד לרפואת. אבל הסריקות, הסריקות המשכות. כן, יש לך את השמות של ה... לא, אני אומר, צריך, עדיין יש בחור, שני בחורים בעצם, מישיבת איתמר, שאגב גם אני למדתי בה, במצב קשה ואנוש, לפי מה שאני מבין, אני לא יותר מדי ככה... אני חושב שכבר לא אנוש, אבל אני לא יודע לומר את הפרטים, אבל יהודה גואטה הוא פצוע קשה מירושלים, בניה פרץ פצוע בינוני, הוא מבית שען, ועמיחי חלה מצפת, הוא פצוע קל, והוציאו את ההודעה שלהם, הם כולם בני 19, הוציאו את ההודעה שלהם כדי שהתפללו לרפואתם, ואנחנו... התפילה צריך לומר הכי... גדולה שיש בימים האחרונים, זה תפילת משברך, זה פשוט לא יאמן משברך להחלמה מהירה. כן, לחולם. רפואה, רפואה, רפואה לכולם, בעזרת השם. אנחנו רוצים להפסקה קצרה ומיד נשוב. חזרנו, חברים יקרים, במחלט ימים קשים, גם הסון הנורא הזה, שהיא איתנו עוד הרבה זמן, והפיגועים האלה ששניים כוחותינו הצליחו לסכל, לנטרל,
והיום לא עלה בידינו. למה לא עולה בידינו, לדעתך? למה? מה, על הסיכום? אני אגיד לך את הראש שלי, יגידו שאני קיצוני, יגידו שאני זה. אני מסתכל על, אני רואה כל, יש את המשפט הזה שמלווה אותי, כל המציל נפש אחת מישראל. זו המדינה שלנו, מדינת היהודים. אני מבחינתי יש פיגוע כזה, אני סוגר את כל הכפרים, לא אין יציאה. אל תיסו לי בכבישים שלי. אל תיסו לי בכבישים שלי, אני שומר על חיי אדם. אז זהו, אני נסה. אתה יודע מה, בוא נתחיל עם מה שהיה פעם. אני לא ממציא את הגלגל. מה שהיה בתקופתי, כשהייתי בגבעת, היינו עושים להם עוצר. כן. שמונה, שמונה. ואז כל מי שיוצא נבדק. תקופתך לא היה בגץ ולא היה בצלם. לא, לא, זה לא רק בגץ. היה בגץ, רק היה... היה ביידות. בועז, זהו, בועז. פעם רבין אמר שבין השאר הוא חתם על הסכמי אוסלו, כי ערפאת או הרשות הפלסטינית, בטח לא, אני לא מצטט נכון, נטפלו בטרור בלי בגץ ובלי בצלם. אבל זה לא רק זה. אחד הנזקים של הסכמי אוסלו, כמו שאני רואה אותו, זה לא רק הטרור, אלא גם זה שישראל בעצם הפכה את הסוגיה לבינלאומית. כלומר, כולם התחילו להתערב במה שקורה פה, יותר מזה. לא מעט אנשים לא מבינים למה צהל לא מגיב כמו שהוא צריך להגיב. ישראל חתומה על כל מיני אמנות בינלאומיות שמציבות אותה מלכתחילה במשוואה לא הוגנת. כלומר, בזמן שאנחנו מחויבים לערכים מערביים, נאורים, מתקדמים, הצד הפלסטיני לא מחויב לזה, וזה הדיסוננס הכי גדול. עכשיו, כמובן, יש לנו את כל הארגוני שמאל, נקרא לזה, את כל ה-NGOs, Non-Governmental Organizations, כמו שאנחנו מכירים, שרק מקשים אלינו כמה שיותר. זאת הסיבה גם שבעיניי אלאור אזריה צריך לקבל פרס ישראל, כי רק ככה מנצחים את הטרור. לא בצורה של להיות סובלני כלפיו, איך אמר פעם רפול, והוא נהג להתבטא בהמון משפטים. פשוט צריך להוריד, לשים את החרב. שמע, אני מזכיר, אני... אצלי ביחידה, בתקופתי, שזה אומנם 30 שנה לך תזכור, כמו שאומרים בגשש, אבל בתקופתי, היינו מסתערים על מחבלים, ויש אז וידוא הריגה. זה חלק מתורת הלחימה, לוודא הריגה, שהמחבל הזה לא יסתובב וחוק לך כדור. אתה אומר את זה, ראיתי השבוע, שהלכת לאלאור אזריה, זה השבוע, שבוע. כן, לפני כמה ימים. לפני כמה ימים, בהקשר הזה. אתה יודע מה, זה שאתה מזכיר את זה, שקפצתי אליו לכמה דקות, פתחנו שידור חי. אתה יודע, כי הם אכלו כל כך הרבה המשפחה הזאת, כיסחו להם את הצורה עד היום דרך אגב. עד היום הם מקבלים איומים, ואתם לא יודעים מה... כן, ואתם לא יודעים מה הילד הזה עובר. אתם יודעים מה? איך נוהגים לומר בשמאל? הוא שילם את חובו, נכון? אולמרט, שילם את חובו. הוא, אלאור אזריה, אין, לא. לא משנה, זה לא חוב, אבל גם, כלום. ואתה הולך לילד הזה, והוא כל הזמן מחייך, וכל הזמן זה, בסרטון הזה, כן? היום במקרה בדקנו, הגיע ל-460 אלף איש. וואו. שש דקות. מה זה אומר? זה אומר מה העם חושב. ישר מפיצים, ישר זה, מלא תגובות, מלא חיבוק אדיר, ומגיעים אליו עד היום מכל מקום. אני חושב שבאת ממקום טוב, ואנשים בסך הכל אומרים, אנחנו שולחים חייל לשטח בתנאים מסוימים של אירוע כזה, אנחנו לא שופטים אותו, ובטח שהוא מנסה לפתוח, עשה את מה שעשה, קיבל עונש, מסכים, לא מסכים, הוא מנסה לפתוח ולפתוח מה שנקרא דף חדש בחיים שלו. אני חושב שאנשים מתחברים לזה מהמקום הטוב, שאומרים, בוא נו, הוא מנסה לפתוח דף חדש, אנחנו איתו, אנחנו תומכים בו. הוא חייל שנפגע מאירוע שאנחנו שלחנו אותו אליו. יש פה איזה, אני אומר, בהיבט של הפיגוע, בסך הכל, וזה צריך לאמר, אמר את זה היום גם סמוטריץ' בעניין הזה, מערכת הביטחון מונעת המון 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 פיגועים, ברמה יומיומית, שוב, זה ברמה יומיומית וניסיונות, אנחנו ראינו את זה גם סביב טרור הטיק טוק שזה, והיה באפרט, אתמול לדעתי, ניסיון דקירה שנמנע, וממש ברמה יומיומית, ויש הקלות סביב הרמדאן, שאנחנו הולכים, זה מגיע מהמינהל האזרחי, זה מגיע ממתאם הפעולות בשטחים שנמצא כרגע באלוף בצהל, ואנחנו הולכים לקראתם, אבל צריך להבין, כשזה מגיע לסיכון חיי אדם אצלנו, הדבר הזה צריך להיעצר. לא, לא, דווקא, לא יודע, פתרונות, עוצר, לא עוצר, מה שבועז אמר שוודאי היו עושים פעם, אנחנו מכירים את הסיפורים של פעם, היו יורים על כל, אנחנו לא שם, לצערי או לשמחתי, זה לא משנה, אנחנו לא באירוע הזה. היום בגץ הרבה יותר חזק גם, והאירועים המשפטיים... לא בגץ, ישראל מחויבת באמנות... בדיוק, גם האמנות הבינלאומיות שהתחילו ברומא, וזה מתחילת שנות ה-2000 לדעתי, זה לא... נכון, זה לא היה לפני. זה לא היה לפני, בדיוק, זה לא בשנות ה-80 שבו זה... אגב, אם אתה רוצה, יש פרשת מים בעיניים מאוד מאוד חשובה, זה הגירוש של מחבלי חמאס ללבנון. ללבנון, בדיוק. ב-92. נכון. כשאתה בא ואומר, מה בכלל בגץ מתערב בזה? כלומר, בגץ אישר את זה. מה לבגץ בעניין הזה? אני אומר, כל עוד אנחנו
לא מבינים שהחיים שלנו בידינו, וגם כשיש את חודש הרמדאן, אנחנו מוכנים לייצר הקלות אזרחיות רק בתנאי שמהצד השני אין יריות ואין פיגועים, אנחנו משלמים את המחירים האלה. בסוף צריך להבין, אני מכיר את הציר הזה מאוד מאוד טוב, ציר 60, צומת הפוח הידועה לצערי, לשמצה, שהיו בה לא מעט פיגועים. יש כרגע ביהודה ושומרון, ציר 60, כל האזור הזה של שכם, רמלה וכו', הוא פתוח לחלוטין. אין בכלל הגבלות כרגע, מאותה סיבה שראינו על הרמדאן, זה מתחבר למה שהיה בשער שכם, זה אין הגבלות על אוכלוסייה ערבית, כי רוצים לאפשר להם חיי אזרחות תקינה בעניין הזה של הרמדאן, והיום אנחנו נתקלים בעובדה הפשוטה, שזה עולה לנו במחיר דמים, נקווה מאוד כמובן שהחלמה מהירה לפצועים, ושלא יהיה הרוגים. כן, בואו רואה את זה כמוך. כי הם מפגעים גם בלי שום קשר לרמדאן. נכון שברמדאן זה מתגבר. לא, אני לא אומר שזה בגלל הרמדאן, אני אומר שהקושי שלהם לייצר פיגוע, בגלל ההקלות שאנחנו יודעים להם בשטח, אין מחסומים, אין פיקוח, נכון. יש תנועה זורמת משכם לרמלה וכו', הקושי שלהם יורד בצורה דרמטית. אוקיי. בואו נחליף מילה בדקות שנותרו לנו כאן לתוכנית שלנו על הפוליטיקה. יש מאמצים להקים ממשלת שעות. ימין. 48 שעות, נכון? ב-48 שעות גם ליברמן יכול לבוא, זה שלו, לא? ליברמן, אבל הוא כבר לא בימין. 48 שעות נותרו... הוא 48 שנה יהיה ולא יעשה כלום. בדיוק, 48 שעות נותרו למנדט של ראש הממשלה נתניהו. אני, כמי שחי את העולם הפוליטי, מאמין שלכל אירוע, גם לאירוע הטרגי הזה שקרה במירון, יש התרחשויות ויש השפעות על המהלכים הפוליטיים. ראש הממשלה לא מדבר פוליטיקה בשתי יממות האחרונות, וזה מעלה תהיות לאן זה הולך, הוא הולך לוותר על המנדט, הוא ויתר כבר, אולי הוא מבשל משהו שאנחנו לא יודעים. תראה, אני בתור איש המחנה הלאומי מקווה שעדיין יימצא פתרון. אני חייב להגיד בכנות לציבור הצופים, אני סקפטי. אני חושב שמה שלא קרה עד עכשיו, קשה שיקרה מעכשיו, ב-48 שעות הנותרו. ואם מישהו מאזין לנו מאנשי גדעון סער או מאנשי נפתלי בנט לשידור, לא רק בגלל, בלי קשר לאסון מירון, זאת אומרת, עם קשר לאסון מירון, ובלי קשר למדיניות ימין או מדיניות שמאל, צריך ממשלה מתפקדת. אוקיי, צריך ממשלה שתמשול, ממשלה שתתפקד. ממשלה שתתפקד יכולה להיווצר בקונסטלציה שיש הומוגניות בתוך הממשלה. ולכן, ופה אני מתחבר לזה, רק ממשלת ימין, שמורכבת ב-65 מנדטים, זאת אומרת בקלות, זאת אומרת בלי מחלוקות אידיאולוגיות, יכולה למשול. רק ממשלת ימין יכולה לתפקד, השרים לא יהיו מחלוקות, אנחנו רואים מה קורה בממשלה הפריטטית, כן? אז מה מציעים לנו מהצד השני, בנט וגדעון וכו'? מציעים ממשלה לא מתפקדת, עזבו עכשיו אידיאולוגיה, יפנו, לא יפנו, עזבו את האידיאולוגיה בצד. אני מדבר על משרדי ממשלה מתפקדים. בסיטואציה, מה שבנט מציע לעם ישראל פה, עם כל הרצון הטוב ופיס, we love each other, וכולם אחים וסבבה, זה לא, אין לזה התכנות לתפקד. אני רואה את זה בצורה אחרת. תראו, ב-1991 נסע יצחק שמיר לוועידת מדריד, והימין הפיל אותו, קיבלנו את הסכמי אוסלו, את אסון הסכמי אוסלו. ב-1996 נתניהו מצליח לנצח בניגוד לכל סיכוי, כאשר הוא מחויב להסכמי אוסלו, דרך עקרון רציפות השלטון, אבל הוא עוצר את ההסכמים הללו. והוא נאנס לעשות את הסכמי חברון ולנסוע ולחתום על הסכמי וואי. מה הימין עשה לו ב-99? הפיל אותו. מה קיבלנו? את ברק ואינטיפאדת אל-אקצה. ואני חושב שטוב יעשו אנשי ימין אם לא ייתנו לבנט ולשר לעשות את המעשה של 92 ו-99. כי אנחנו רואים, ברגע שהימין יוצא נגד הליכוד, אנחנו מקבלים מה שנקרא חורבן. והשאלה אם 2021 תהיה 1992 או 1999. זה לא אותם זמנים, זה לא אותם שחקנים. אבל העיקרון אותו עיקרון. תקפתם מימין, קיבלתם שמאל. זה העיקרון. זה קרה פעמיים, וזה עלול לקרות בפעם השלישית. אני אגיד לך משהו, אני לא חושש מזה. אני פשוט יודע שכל מה שיקרה בסיטואציה של בנט, שר וממשלת השמאל, יש לזה ימים ספורים, זה יגרום לכאוס הרבה יותר גדול, בטח מהחלופה של ממשלת ימין, אפילו יותר גדול מ... נועם, הם ירצו לשמר את הכוח שלהם, הם לא מסכימים. הם לא יצליחו, הם מאוד ירצו, הם לא מצליחים לייצר. אני עדיין
בסבירות, ואני אומר את זה בכנות לצופים, אני עדיין חושב שהתרחיש הכי סביר בנקודת הזמן הזאת, 10 ומשהו בלילה, זה בחירות חמישיות. אני חושב שהיכולת שלהם, ועובדתית, אגב, הם אמרו, מה הם אומרים כל הזמן? אנחנו עד פקיעת המנדט של נתניהו נביא ממשלה, נכון? צריכים להבין גם את המשמעות של בחירות חמישיות. נכון. אין לנו הרבה זמן עוד לדבר, אבל צריך, כי בחירות חמישיות... לא, אני אומר, זה התרחיש. רגע, בוא נעשה חשבון, מתי הבחירות החמישיות יוצא? ספטמבר. לא, לפני. ספטמבר, כן. ספטמבר. אוגוסט, ספטמבר, בסדר? נכון. ספטמבר. בקיצור, אתה רומז לזה שגנץ יהיה ראש ממשלה. לא, אבל זה אוקטובר, נובמבר, דצמבר, הוא ראש ממשלה. מה, נובמבר? נובמבר. אני אומר לכם, הוא ראש ממשלה, אתם לא מבינים. הסכם הקואליציוני הנוכחי. למה? והפריטטית לא מתבטל. ואם מצליחים להרכיב ממשלה? מי אמר לך שהם הצליחו? אם מצליחים, אחרי... ידידי היקר, גם אם מצליחים, הם לא ירצו להרכיב, כדי שביבי ילך החוצה. על מה אתה מדבר? הם ימשיכו את זה. ויש לך עכשיו נשיא שמתחלף, הוא ימשוך את זה באבי אבי, הבינו. מה שאני טוען... מה קרה לך? בחירות חמישיות נתניהו גם את הסיפור. מה שאני טוען... אנשים לא מבינים בכלל. לא בטוח. תראה, מספרים... אתה רואה את בנט, הילד שקד והחבורה הזאת וסער, או מישהו, גם אם נתניהו יש לו מספרים להרכיב, ישבו איתו, הם ימשיכו את זה בכאילו, רק שהוא ירד, שיעלה גנץ, ואז הם יפלו. תראה, אם אנחנו מסכימים על התרחיש, אם היה לימין 61 עם בנט, הוא היה נכנס עכשיו, אז צריך להסכים שהיה חסר לנו 200,000 קודם. טוב, מה שאנחנו מסכימים שיש לנו 15 שניות לתוכנית. תודה רבה, נועם סלע, אלי ורד חזן, תודה רבה גם לך, תודה לכם, הצופים היקרים. אנחנו משתתפים בצער המשפחות, זה מה שחשוב, שכולנו נהיה מאוחדים. ביי.